מה הנושא? הנושא שבן אדם שכעס על מישהו, זה מאוד מפריע לו, קצת לו קונפליקטים, והיה ניסיון לתת לו מענה בשיטה מסוימת. אז בדוגמה ההיא זה לא צלח. אתה אמרת דוגמה, נגיד בשיטה של ביירון קטי, אמרת לי את זה קודם, ניסה לתת לו, מישהו ניסה לטפל מישהו אחר בשיטה של ביירון קטי וזה לא צלח. אוקיי, אז? והייתה שם טענה שלו, זה נמשיך, גם זה לא צלח. תספר, תספר. מה הייתה הטענה? אתה שאלת אותו למה זה לא הצליח? לא, הוא אמר, בלי קשר. מה, הוא אמר למה זה לא הצליח? לא, הוא אמר, בלי קשר, בלי ששאלו אותו, הוא אמר אז את הסיבה. אה, הוא הסביר למה זה לא הצליח? כן, כי הוא אמר שלמתחילים לא היה צריך לקחת דוגמה של 10, צריך לקחת דוגמה של נגיד רמת קושי 2, 3, לא רמת קושי 10. אוקיי, אוקיי. מבחינתו הדוגמה הזאת רמה 10, ובמסגרת התרגול הספציפי לא אפשר לפתור אותה. אוקיי, אז מה אתה רוצה להבין בעצם? לא, לראות איך באמת היה אפשר להתמודד נגיד בנקודות שזה לא הלך לפי הספר. אני תסביר את השאלה. לא, הבן אדם טען שהוא כועס בגלל מישהו מסוים, שעשה לאמא שלו משהו, כועס עליו מאוד בשביל כעסים ולוגש את נקמה וכו' וכו'. וקונפליקטים, צער וכאב. אז לפי המהלך שם, היה צריך לשאול אותו אם הוא בטוח בזה, אם הוא משוכנע בזה. אז הוא אמר כן, ודאי, בטוח. כנראה שלפי התבנית הוא היה צריך להגיד, אולי זה היה צריך להטיל בזה ספק. במהלך השני היה, אם אתה בטוח בוודאות, אם אתה בטוח במאה אחוז. תשובתו הייתה, לא במאה אחוז, אני בטוח במיליון אחוז. אז מה עושים? אז הוא, מבחינת הטיפול, כאילו הוא אמר, התקדם מהשיטת הטיפול. קודם כל, אוקיי. נגיד, השלב הראשון מבחינתי כאילו לא הצליח. הוא היה אמור להתן ספק, הוא לא הצליח. כן, קודם כל, ככל שזה שמלמד את השיטה, ככל שהוא עצמו יותר יישם אותה, לא מיישם אותה, אלא יישם אותה, כי אתה לא חייב ליישם את מה שאתה מלמד, אתה רוצה תוכל, לא רוצה לתוכל. נכון. אבל ככל שהוא יישם אותה יותר, כך יותר קל ללמד. זאת אומרת, לדוגמה, נגיד שבא אליי בן אדם, ואני, נגיד שאני הולך איתו על אותו אסטרטגיה של אתה בטוח או לא בטוח, כן. אני, יש לי גם את היכולת לעבוד לאיפה הוא לא בטוח, לדוגמה. תבין, זה נגיד פריבילגיה. ההוא שאמרו לו, אוקיי, תשאל את המטופל, אתה בטוח או לא בטוח. בסדר, מה הוא מבין? ההוא שמטפל, הוא יכול לפתור את כל הכעסים שלו עם השיטה, אין לו יותר שום כעס על כלום, הוא עצמו עוד לא יישם את השיטה. ודבר נוסף, גם האם הוא מסוגל להראות לשני שהוא לא באמת בטוח? עכשיו אני רוצה להסביר עוד משהו. יש רמה מסוימת של דברים שכל בני האדם פתוחים בהם. יש רמה מסוימת, כל הדוגמה שיש פה קיר, כל בני האדם פתוחים בזה. או נגיד שהם לא רוצים להרגיש רע. ולא משנה איזה שיטה אתה תביא, בסוף אתה תגיע למחויבים האלה. כל שיטה שאתה תבדוק אותה, אתה בסוף תגיע לאקסיומות של... בכל... אני אגיד לך מה האקסיומה הסופית, שלא משנה איזה שיטה בעולם אתה תביא, אתה טיפול שם. השיטה שאומרת שבסוף אתה תגיע למצב אחרי כל השיטות, ובטוח, לא בטוח, כן בטוח, ימין השמאלה, חשיבה חיובית, שלילית, לא משנה, אתה בסוף תגיע למבוי סתום שאומר תמיד יש חיסרון, ותמיד רע לי ממשהו, איך פותרים את זה. עכשיו, פה זה דבר שאיך תפרוץ אותו. מה, לא תמיד יש חיסרון, תמיד יש חיסרון. כלשהו, הכי קטע. זאת אומרת, אני רוצה להרגיש שלמות ב-100%, תמיד יש חיסרון, איך תרגיש טוב? לא הבנתי, נגיד בעיה ספציפית נוסעים, נגיד כעס, אתה פתר לא את הכעס, נגיד מה זה כמו, מה... אבל אתה אפילו לא פתור את זה ב-100%, זה מה שאני מנסה להסביר לך. אם יבוא בן אדם ונגיד, אני רוצה פתרון שהלב שלי יהיה נקי ב-100%, אני כל כך לא אכעס על הסיטואציה, עד כדי כך שלבחינתי יש, היא תחזור עוד פעם, לנצח. אז תגיד לו, אין בעיה, אנחנו נלמד אותך, נעשה לך NLP, נלמד אותך ליהנות מזה, ואז לא יהיה אכפת לך שזה יחזור לנצח. בן אדם אומר, אני רוצה להגיע למצב שאני אהנה מהרגשות הרעים שהיו לי באותו רגע. יש לי טראומה מהרגשות הרעים שהיו לי, אני רוצה שתגרום לי ליהנות מהרגשות הרעים שיש לי. אני רוצה שתביא אותי למצב ושאני אפילו לא יוכל לחשוב שאני לא רוצה אותם. נכון. איך אני יכול לגרום לך שאתה אפילו לא יכול לחשוב שאתה לא רוצה אותם? איך אפשר? אי אפשר. זה מה שאני אגיד לך כל אחד. לא. שזה גם מה שאני אגיד לך. סתם. אני אבדוק כמה אתה רציני. אם אתה לא רציני, אני אגיד לך, תראה, אתה מדיש חיסרון, זה רק יחסי, זה לא מוחלט, לב לב לב. אם אתה רציני, אני אגיד לך, או, ברוך הבא. הנה הגיע בן אדם רציני,
תתחיל לבדוק מה האמת. ולא אכפת לך מכלום. בטוח, לא בטוח, בטוח, לא בטוח. עד שאתה תגיע לליבה של השכל שלך, ותטיל בו ספק, וסיימת את כל המנגן, וסיימת את כל הסיפור. מה שאני בעצם בא להגיד, שדרכים מובילות למקום מסוים, אבל המתרגל, הוא עצמו לא יישם מספיק את השיטה, והוא עצמו לא הלך איתה עד הסוף, ולכן זה בעיה. כן. כי יש כאלה לוקחים מפה, קצת, קצת, קצת. לפעמים אתה רוצה כאלה מכאן ומכאן. עכשיו, דבר נוסף, מבחינתי להבין שיטה, זה בעצם להבין למה היא גם לא נכונה. ולמה היא גם רק לא נכונה. מה אם זה לא נכונה, רק לא נכונה? לא משנה, יש גם לא נכונה, יש גם רק לא נכונה. יש להבין שהיא רק לא נכונה. יש להבין שהיא גם לא נכונה. יש להבין שהיא גם רק לא נכונה. משנה, זה שלושה שונים. אני מנסה להסביר, אבל שתקשיב. כשבן אדם כועס ובא אליך ואומר לך, אני רוצה, תעזור לי לא לכעוס. אתה יכול לעזור לו רק אם אתה חושב שזה יותר טוב שהוא יכעס. שזה גם רק יותר טוב שהוא יכעס. תקשיב, אם בא בן אדם ואומר, תעזור לי לא לכעוס, ואתה חושב, נכון, זה לא טוב שאתה כועס, בוא נעזור לך לא לכעוס, לא משנה מה אתה תעשה, אתה לא יכול לעזור לו בלב שלם. למה? כי אתה עדיין חושב שלכעוס זה רע, אז אתה עדיין ביחד איתו כועס על איזשהו כעס. לא רק טראומת העבר, אתה עדיין נשאר בו כעס על עצם הכעס. הוא עדיין לא מסוגל לכעוס, הוא עדיין מפחד לכעוס, הוא עדיין חושב שלכעוס זה רע, הוא עדיין לא מקבל איזשהו כעס. לא, אבל יש הרבה שיטות שאומרים, תכעס וזה. אבל זה לא בלב שלם, יש מישהו שאומר לך בלב שלם תכעס. תמיד, למה תכעס? בשביל שלא יהיה לך נזק אחר. בסדר, אז עכשיו אז משהו אחר הוא גרוע. קבל את עצמך, כמו ש... אבל כשבא אליי בן אדם אם לא תכעס, אני מבין שזה לא משנה אם הוא יכעס או לא יכעס, יש משהו אחר שהוא צריך להבין. הוא צריך להבין, להגיע לחוויה שהיה שלו הבדל בין לכעוס ולא לכעוס. עכשיו, מבחינתו לכעוס ולוותר, זה אותו דבר. מה זה אומר? זה לא אומר שלא אכפת לו. בקיצור, מה שאנחנו תמיד מדברים, שזה מקום אחר בכלל, זה מקום אחר, ואז בעצם אין לי כעס על הכעס שלו. בלב שלם אבל. לא בלב שלם. טוב, זה, הבנת פחות או יותר.